ודווקא היום, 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 יום חמישי, כמו תמיד נופל שיעור ביום הזה, בתאריך הזה, בשעה הזו, שהיום לא רק שהוא הזמין שיעור תורה, אלא היום הרחמן הזה, האוהב תורה הזה, האהוב שלי רבי יצחק ריחאלי, היום יש לו יום הולדת. היום יום הולדת. רבי יצחק, מזל טוב האהוב שלי. אני אוהב אותך אהבה גדולה. יחיו הקנאים. אני מטורף עליך. אתה אהוב ליבי. אם יש מישהו שיכול להרים אותי בשש שניות של הודעה, עם הקול המתוק שלך, עם האהבה שאתה נותן לי, עם התשע שנים ביחד, שבין פורת יוסף עד המוות לנצח, שאתה כל הזמן מרעיף עליי חום, אהבה, עזרה, נתינה, כבוד, והרבה הרבה הרבה, יותר מהכל, אתה מלא שמעריכים. לא שאני מחפש שיעריכו, אבל זה כיף שמעריכים את מה שאתה עושה. ואתה מעריך את מה שאני עושה. אני אוהב אותך. אני אוהב את העיניים הטובות שלך. אני אוהב את הלב הגדול שלך. סתם הגוף הזה, הכל חרטה, כולו לב. אני חולה עליך. לא תיקח את זה, אני אף פעם. שיהיה לך מזל טוב. ובשעה טובה. ושנזכה כל שנה, כל השנה, במיוחד בתאריך הזה, לחגוג ביחד לנצח, עד 120, עד ביד משיח. אמן ואמן. גם אנחנו נזכה לחגוג לכם. אוי ואבוי לך אם לא.